בסדר, בסדר, הבנתי. ברוכים הבאים להתחלה העקומה של קונסולת האקסבוקס. בסדר, הבנתי. לא נראה שהעולם מכיר את המשחק הזה בכלל. אם מחפשים הוקימון בגוגל, אי אפשר למצוא אפילו רמז. אתה אוהב רק משחקי רטרו, או את כל המשחקים? הספינה נעצרה, כבר קרה משהו על הנסיעה הראשונה שלנו. תראו מה זה. רק יצאנו מישראל, כבר נפלו עלינו פיראטים. מזל די רע, אבל אוקיי, שודדי ים. אפשר להציע להם פשרה, למשל, קחו קצת חיטה ותעזבו אותנו, אפשר לנסות לברוח, או לתקוף. יש לנו שתי ספינות משמר, בואו ננצל אותם, בואו ננסה לתקוף אותם. אוי, לא. שאלה שכל העולם שואל, מה עדיף? פלייסטיישן, אקסבוקס או PC? מה קונסולת הרטרו האהובה עליך? עליי אישית נינטנדו 64. קשה לי לבחור, אני לא דחנות על זה. יפה. נקסט. פיזית פיקסלס. פיזית. פיזית פיקסלס.